בפנים, הופ, בחוץ. אתה חייב, הוא נותן מכות חזקות, טק. זה בפנים, זה חזק. תן. תן. ראיתם? תן. תיגע. תיגע. ותן. רואים? הוא בחוץ. עכשיו, אתם יכולים להגיד, אתה משפיע עליו פסיכולוגי, psychology? לא. Closing eyes? בואי תצלמי רגע שזה סגור העיניים. סגור העיניים. רואים שסגור העיניים? מגיע, תן מכה עם סגור עיניים. תן. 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 עכשיו, אם אתה נותן לי כאן, כמו שהראיתי, ואני עושה, עכשיו אני לא אעשה שיל, יכול להיות שאני עושה ככה, ראיתם? פגע. התכופפתי, נכון? פגע? strike. without shield, striking. with shield. לא. פוגע. מחשבה. מחשבה. לא ככה. ככה. עוד פעם. ככה. רואים? אני לא נוגע, אבל במקום לגוע אני עושה ככה, והוא לא מגיע. לעומת זאת, אם אני לא עושה, בפנים. רואים? בפנים. רואים? זה תנועה. גם אם אני עושה תקיף, גם אם אני עושה ככה, רואים? הוא הגיע. זה לא משנה שאני מזיז את הגוף. אם אני מזיז את הגוף ועושה ככה, הוא גם הגיע. זה לא משנה. לכן, כדי שהוא לא יגיע, אני צריך לחשוב. ואז, רואים? זז, תקוף. זז, רואים? תקוף. זז. אז לכן, כשמישהו מגיע אליך, במקום לעשות ככה, מספיק שתעשה ככה, ואתה רק נותן מכה. אתה לא צריך לגוע באמת. הוא תוקף, רואים? אתה במקום זה, תוקף ככה או בחוץ. ואז אתה נותן. אז אם התודעה שלך, concentration, בלי לגוע, ואז מה שאתה עושה, זה אתה בפנים. זה, בפנים. בפנים, רואים? הלאה. 1, 2. נו, תיגע. בפנים, תיגע.